Yeah.
שנה. ישרים בעיניו
הללויה עודי אדוני בכל לבב בסוד ישרים ועדף עודי אדוני בכל
לתת להם, לתת להם, לתת להם, לתת להם נחלת גויים, לתת להם נחלת
שלח לעמוס ולעולם בריתו קדוש ונורא
שעה. בנות, בנות. לכל עושה
לכל המארגנים של הערב, כל אחד לפי כבודו, לפי מעלתו, לפי התאמצותו, מה שהוא עשה למען הערב, במיוחד הקהילה של הבית הכנסת הזאת. הבית הכנסת הזאת, דרך אגב, הרב שלהם שהיה נותן שיעורים כל הזמן, עליו השלום, אנחנו עוד לתוך השנה שלו, רבי יוסף וקנין, זכותו תגן עלינו, רב צדיק שזיקה את הרבים, ומה לעשות, לא זכינו והוא עלה השמיימה. הבן שלו נותן פה את השיעורים קבוע, זה רק לדעת, נותן פה שיעורים קבוע כל שבוע, יש פה שיעורים של הבן של רבי יוסף, והערב הזה גם לעילוי נשמת אמי מורתי, שהרי לי כפרת משכבה, אישה בת חנה, שזה השנה שלה. עכשיו, רבותיי, תודה מיוחדת, מיוחדת באמת, לכל המשובחים שבאו לערב הזה, הערב המשובחים הזה, ברוך השם, אנחנו קבוצה של פייטנים שבאים ונותנים, ומרצונם, איך אומרים, מגרונם, בלי הנה, באמת, מכל הארץ באו. יישר כוח לכולם, אנחנו רוצים לשמוע 5 דקות דברי תורה מהרב של המקום, רק דקה לפני כן,
רוצים לשמוע את נשיא המשובעים רבי רפאל ברזני בכבוד. הוא ידבר דקה וייתן לרב בכבוד לעלות. רבותיי, לא יש דברים אנוכי. אני רוצה קודם להודות לאחסניה שסבא שלי פה למד עם חכם פתן, זכר צדיק לברכה, היו חברותה שניהם, חמיב של הרב עובדיה. כן, אני למדתי פה מחכם פתן תהילים ומשניות כשהייתי ילד קטן, אחר כך עברנו לרב ציון ברכה. ואני חייב לבית הכנסת הזה הרבה, לכן מדי פעם אני בא לפה בהתנדבות, שבת מלאה, מקווה בעזרת השם הקיץ, אנחנו נמצא שבת, נבוא לפה נשמח את כל העדה שלנו. ומורנו ורבינו רבי חיים, רבי רחמים לוי, גם כן, היה פה המון המון שנים גם כן. כן, אז כל הכבוד לכולם, לאיתן שהקדים אותי, אני נתקעתי בפקקים מרעננה לפה שעתיים וחצי. אתם לא יודעים מה הולך בכבישים, בגלל הפיגוע, כנראה שיגעון שאי אפשר לתאר במילים. אז הבאתי בקבוק וויסקי פיצוי. עכשיו, רק דבר אחד רציתי להגיד, רבותיי, אנחנו כל כך אוהבים אחד את השני. אתם יודעים, אני אוהב את אפרים, אהבת נפש. על כל מה שהוא תורח, רץ, משתגע בשביל הציבור. את כולכם אני אוהב. ברוך השם, אין לי שונא אחד על השני. אוהב את כולם מכל הלב. עכשיו, דבר אחד רציתי להעיר, כדי שאהבה ואחווה תמשיך לסרור. אני לא רוצה בוואטסאפים שלנו שתהיה איזה זלזול, אפילו הקטן שבקטנים, על הדור הקודם. השבוע העלינו, לא אני, אפרים העלה קטע של מורי ורבי סימן טוב שי, שיבדל לחיים ארוכים, ויגאל בן חיים, שעשו את מזמור של יום השבת. לא יודע מי, כי לא רציתי להסתכל מי כתב, שזה פסה לא רמה. לא במילים האלה, אבל זאת הייתה הכוונה. אנחנו גדלנו על הברכיים שלהם. בין 25 ל-40 אלף תלמידים שעברו אצלי, הכל זה זכותו של מורי ורבי סימן טוב שי. אז לקראת הזקנה, בורח פה, בורח שם, גם ליגאל זכרו לברכה, ברח פה או שם, אבל כשהם היו צעירים, הם היו האריות. כל מה שאנחנו כולנו הגענו, כשהם שמו את הבקשות במקום ופתחו את הדרך לחוץ לארץ לכל החזנים, הם היו הכוח החלוץ. אנחנו צריכים ממש לנשק להם, אני הייתי מנשק להם ליגאל את הידיים. הייתי במורי ורבי כמובן שיבדל לחיים ארוכים גם כן, אני איפה, עפר לרגלה. אז מה אם בדור הזה קצת אכשר דורה, כן? אכשר דורה, אז היום ברוך השם, יש הקלטות, יש כניסה לאינטרנט, כל שיר שאתה רוצה, אתה יכול לשבת ללמוד, לעשות אותו כמו טוקי, אחד לאחד, של עבדול ואהב, של אום-קולטום, של סבח פחרי, של דאוד חוסני, של סייד דרוויש, אין בעיה. שב, תלמד, 4-5 שעות שב על שיר, אתה עושה אותו אחד לאחד. כן? בזמנם, הכל היה תורה שבעל פה. ואני אגיד לכם מה שאני עשיתי כשהייתי, רוני היה איתנו, שיהיה בריא. היינו הולכים בערב שבת ברגל לחזק את הקבוצה של נר גאון, זכרו לברכה. בפאר ירושלים, בקטמון, והיינו חוזרים פה ב-12 בלילה לקרוא את התהילים עד 2:30, והולכים אחר כך לזכרון יעקב, לרב רחמים, זכרו לברכה, לעשות את הבקשות עד 7 בבוקר. לא היינו ישנים בערב שבת. אין שינה. עכשיו מה קרה? זה מה שהוא אומר, אל תבוס כי זקנה אימך. נר גאון בחודשים האחרונים שלו, מה היה עושה? היה לוקח את הפתיחות, לא נותן לאף אחד. ואיך היה אומר אותם? הללויה ידע השם יכול לבוא בצל שם הידע הגדול ממעשה השם דמושי לכל חפצים עוד והדר פעות. כל המקמת, דם דם דם, אף אחד לא מקבל קטע. ואני הייתי מצעירי הצון, כן? עכשיו יש צעירים אחרים, אני כבר זקן. אז מה? אמרו, מי ילך להגיד לו שאי אפשר לעשות ככה? כולם אומרים, היחיד שיש לו אומץ, והוא אוהב אותו אהבת נפש, רפאל ברזני. אמרתם, אתם השתגעתם? אני ילד בגיל 14 וחצי, אני אלך להעיר לסגן הפייטנים? מי אני? לא, הוא אוהב אותך. באתי אליו, אמרתי לו במילים האלה. רבי משה, אתה מאמין שאני אוהב אותך מכל ליבי? הוא אומר לי, כן. אני רוצה להעיר לך משהו. אתה, שאתה יודע על השיר, כולם יודעים שאתה יודע על השיר. אתה מהבכירים שבבכירים הראשונים ששרו. אבל עכשיו אתה צריך להיות מעבר לשירה.
אתה צריך להיות מפקח עלינו שאנחנו לא עושים טעויות. אז תן לנו להגיד את הפתיחות לכל הצעירים, ואם אתה רוצה לתקן מישהו על הרסנה או על העיניים שלנו, תתקן אותנו, אתה יש לך מה לתקן לנו. אה, באמת ככה? יצאתי מזה בשלום, חכו. לא לקח חודש וחצי, עוד פעם התחיל לחתות כל הפתיחות. עוד פעם באים אליי רפי לכתבר, אמרתי, די, פעם אחת דיברתי, אני לא רוצה, חס ושלום, כבדה שלו. לבסוף מה קרה? אחרי שלושה שבועות הוא נפטר. תארו לכם שהייתי אומר לו, משה, לא ככה וזה, איזה פגיעה הייתה באדם הזה, היקר הזה. אז לכן אני אומר, אנחנו צריכים לשקול את המילים שלנו. בוודאי לא להגיד שום מילה על הדור הקודם, שהם היו עמודי התווך בבקשות, בהובלה של השירה. אז בן אדם מזדקן. בן אדם מזדקן, בורח לו פה, בורח לו שם, צריך להעלים עין, לעשות את עצמנו. לא ראינו את זה, לא שמענו את הזיוף הקטן הזה. אתם שמעתם אותם כשהיו הרעיות? כל הבקשות היה מלא בזכות יגאל בן חיים, זכרו לברכה, ויבדל לחיים ארוכים סימן דורשי. כשהיינו עושים דרבי, אתם יודעים כמה אנשים היו באים לבוחרים? לפחות 700-800 איש. אנחנו יום אחד, שבת אחת, הלכנו בשלג. בעמו אליהו, זכרו לברכה, בן אדם מעל 100, בא איתנו ברגל מפה עד שכונת הבוחרים בשלג. אתם יודעים מה היה בית כנסת? חשבנו כמה יבואו, אולי יבואו 100 איש. 700 איש הגיעו בשלג לשמוע את הדרבי הקדוש. ככה קרא לזה רבי רחמים, זכר צדיק לברכה. זה הדרבי הקדוש של ירושלים. וכשהם היו פה, הם באים לפה לאופנים, גומלין. היו אנשים עומדים עד הרחוב למטה. למה? באים בשביל שני העריות האלה. לשמוע את העריות האלה. עוד ינובון בסבא אחד מושך, השני עונה לו, וזה... זה מה שהקים את כל העול של הבקשות. אז לכן, באמת, אני קטן מלהעיר לכם. אתם על הראש שלי, כולכם. אתם, יש הרבה פה שעוברים אותי והרבה במשחקים, במקמת, וכולם נגנים פה, ברוך השם, שבח לאל, משכמם במעלה. יודעים מקמת, משכמם במעלה. אני קצת משתגע לפעמים, אבל בסדר. אבל צריך לשמור על הכבוד. זה מה שרציתי להגיד. יישר כוח לכל המארגנים, בית כנסת היקר הזה שמורבי, הרני כחברת משכבו, שנפטר בשנה הזאת, שהרביץ בו תורה לסבא קדישא, רבי אברהם וקנין, שפה המקום הקדוש הזה, יש לו, הקירות פה ספוגות, כמו שסיפר פה הברזני, שהקירות פה ספוגות בתורה, בשירה, בתשבחות לקדוש ברוך הוא. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישפיע שפע לכל המארגנים ולכל המשתתפים, וברכה תלווה אתכם כל ימי חייכם. רק כך הדבר אולי קצת מצחיק, אבל ככה נתחיל. אם נתאר לעצמנו שעכשיו יכנס פה אחד עכשיו הגיע מאוקראינה, הוא עכשיו יכנס פה, יעמוד פה בכניסה, הוא ישמע את רמי, ישמע את איתן, ישמע את כל הפייטנים פה, זה צועק פדוד, מה שהוא רואה. תגידי, מה קורה לכם פה? פדוד. ובעצם, התמיעה שלו, תמיעה גדולה? אדם שלא יודע מהי שירה, מהי פיוט, מה זה
שתשבחות לקדוש ברוך הוא, הוא יסתכל עלינו בתור אנשים כביכול כמו בית משוגעים. מה קורה פה? זה שר, זה צועק, זה... אבל אנחנו עם ישראל, שהשירה אצלנו זה אומר הקרא. אני רוצה להגיד לכם משהו בשם אורבי הרי ניקפרד משכבו, שקודם כל הסיום של הספר של מור אבי של כפרת עוונות, איך הוא מסיים? שכל מי שהיה פה בערב שירה הזה, הוא יוצא מפתח הדלת כמו מוצא יום כיפורים. מוצא יום כיפורים, כולם נקיים מעוונות. הוא אומר, גם עכשיו, ביום הזה שכולכם שרו והתענגתם, והתענגנו פה על התשבחות של הקדוש ברוך הוא, השר שירים לכבודו יתברך, נמחלים לו כל עוונותיו. אני לא רוצה להאריך, כי יש פה הרבה מקורות מהזוהר הקדוש ומהראשית חוכמה, ואחד הדברים שהוא מסיים זה הגר"א. הגר"א אומר, כי רוב טעמי תורה וסודות שירי הלוויים וסודות תיקוני הזוהר אי אפשר בלעדה, ועל ידה יכולים בני אדם למות מכלות הנפש מנעימותה, ויכולים להחיות המתים בסודותי הגנוזים בתורה. הוא אומר, בשבח חוכמת המוסיקה, המוזיקה, רוב טעמי התורה והסודות של שירי הלוויים תמונים בשירה. הרבה אני לא מבין בשירה, אבל רק לשמוע, רק להיכנס פה לשמוע את הביתנים ולשמוע את הנעימות של המילים, זה מה שהתחלנו גם. אדם שנכנס לפה, יהודי, שקצת מבין מה זה פדות, שלח לעמו, ציווה לעולם בריתו, מה זה שכל אחד מתענג לשיר את המילים האלו, זה רק יהודי ש... שנולד ככה ביהדות, מבין ששירה זה דבר גדול. לכן, אדרבה ואדרבה, זה הדור הצעיר שכבר יותר צריך, יותר ויותר צריך להכיר, וברוך השם, זה מה שעושים פה המשובחים, כל המארגנים, ללמד הלאה, להמשיך, כמו שדיבר פה לפניי, שיש את הדור הקודם, יש את הדור, ויש את, אני אגיד לכם שיש את הדור כבר הצעירים יותר שרוצים ללמוד ממכם. אדרבה ואדרבה, חזקו ואימצו ולכו בכוחכם זה ותושיעו את ישראל, כי השירה יכולה להושיע את עם ישראל. אנחנו נמצאים בזמנים ש... איך אמרנו פה בשיעור? המשיח לא צריך לבוא, הוא חייב לבוא. אין, עם ישראל כבר לא יכול. עם ישראל כבר הגיע, זהו, להגיד למשיח, אתה חייב לבוא, ובעזרת השם, על ידי כוח שכל אחד ייקח משהו קטן, יתחזק בדבר אפילו הכי קטן שיש, כדי להושיע את עם ישראל מכל הצרות האלו. הגמרא אומרת, בשביעית מלחמות, זה מה שקורה עכשיו, ואנחנו נמצאים בשנה השביעית, במוצא שביעית, בן דוד מגיע, בעזרת השם, בקרוב ממש, נזכה לגאולה הקרובה, אמן כן יהיה רצון. חזק וברוך לכבוד הרב, רק להודיע הודעה קטנה לפני שממשיכים. יום ראשון, בגבעת מרדכי, יש בקשות, גם ערב בקשות, הם עושים כל ערב ראש חודש, עם הטעמים, חבל על הזמן, ובעזרת השם גם יכול להיות הנשיא של המשובחים, רבי רפאל ברזני, גם יהיה שם. אז ברוכים הבאים לכולם. חמישית הווחית. מחר יש בהר ציון תווחית ביום חמישי, יגיע לשם משה חבושי. כבוד ארץ ארוך ומבית בארץ, ארץ ארוך ומבית בארץ,
בחלוקה. יום קדוש, יום קדוש ומבורך מכל הימים, מכל הימים, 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 בשבחלת. יום שבת, יום שבת שמניח את העולמים בו גמרת. יום שבת שמניח את העולמים עולמים, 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 שבת שמלכת עולמים בו דגן וזה שבו ישמח
ישמח משה, שבו ישמח משה ועמו תיקנת.
חיינו הלא אופי שם ועבלה Standing up.
سمح لي بي לכן שמח ליבי ויגן כבודי אף בשרי אשכון לבטח
מי שרוצה לטעום קובה, אחרי זה לנו קובה. 52. 52 סיוע. 500 קדיש. 500. 500 קדיש, יא ויילי. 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 תן לך 500 מצוות גדולות. אמן! 500 קדיש, פעם ראשונה. כל המוסיף לציפונו. לשמיים. כל המסייע. כל המסייע. לא טעים! פעם ראשונה, פעם שנייה, זכה. Yeah. מי שברחבותינו, אברהם יצחק ויעקב, הוא יברך את האדם החשוב. הרצל בן ארי. בזכות הקדיש שקנה, בעזרת השם, הקדושות. אם הלא משלם תיפול לטובה, הוא מכבד, הוא וכל משפחתו. לצאצאיו, וכל מי שהוא חושב עליו בעזרת השם, הוא מכבד את הרבני בכבוד. תרפי חנניה. קדיש, קדיש. يتجادل بيتقدش المدي براك رعود
שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן.